אם כן כוח שתדחף אותו. זה נקרא חוקי התנועה של ניוטון. יפה. אז מה אתה רוצה להגיד? אני אסביר לך. שהחלקיקים בתנועה שלהם יוצאים צורה? יפה. אסביר לך. כל החלקיקים, נגיד, אתה רואה בשולחן? כן. כל החלקיקים בעולם נעים. יש אינסוף, כמה חלקיקים יש? אינסוף. כמה זה? אינסוף. עכשיו, כל החלקיקים האינסוף האלה נעים. כמה זמן כבר נעים? אינסוף זמן. כאילו, אין איזה שלב שהם התחילו לנו, הם כל הזמן נעים. והם נעים, ותוך כדי שהם נעים, פעם הם יוצרים שולחן, פעם הם יוצרים פילים, פעם הם יוצרים שלא יהיה שולחן, אבל הם נעים. וההצטרפות שלהם, השילובים שלהם, יוצרת את הדברים. אבל זה לא שמישהו אומר לו, תקשיב, איזו שמאלה, איזו זמינה, זה... על מה אתה נשאר בתפיסה הזאת? יש לך הסבר יותר טוב? כן, אז רגע, סליחה, האם ההסבר שלי, יש לך דרך להגיד שהוא לא נכון? אתה חושב שהוא לא נכון ההסבר הזה? אני שואל אם... זה ההסבר הכי הגיוני, אין הסבר אחר. אז אתה אומר זה הגיוני, אני אגב אחר. כן, אני אגב אחר. לא, אני אומר שאין הסבר אחר. זה ההסבר הכי הגיוני. זה המוחלט? כן. זה המוחלט? זה ההסבר הכי הגיוני. אז אני שואל אותך מה נשאר את זה מוחלט. שאין אפשרות להסביר הסבר אחר. אין שום הסבר אחר. אם יבוא מדען מחר ויגיד לך, התנועה היא, זה לא התנועה הנכונה, כי יש להם הוראה ממשהו מסוים, והם מתחברים. הוא טועה בטוח. הוא טועה. כן, בטוח. תמיד אתה יכול לשאול אותו למה. למה? בוא תטורם. כי בסך הכל... רגע, קודם כל, מיכל, הבנת את ההסבר שלי? כן. מה הבנת את התשובה שלי? מה התשובה שלי? תנועת חלקיקים שמתנהלת, יוצרת... יוצא כל מיני צורות. הם נעים אין סוף זמן. הם נעים אין סוף זמן, הם נעים. לא, זה בלי התחלה, זה בלי נקודה. לא, אין להם התחלה, הם כל הזמן בצורה, מחמדת. נכון, ושם נפגשים פה, זה נפגשים שם, פה, נפגשים זה... מדי פעם מתחלקים. נגיד לדוגמה, עכשיו תסתכל, נגיד עכשיו אני מוזיז את היד. מה קרה? החלקיקים שזזו, עשו פה יד. עכשיו החלקיקים עושים פה יד, זהו. ככה, החלקיקים כל הזמן זזים. האם החלקיקים האלה יוצרים דגעת אצבע לאחר? דגעת מקום, דגעת אצבע... מה זאת אומרת? מה זאת אומרת? שמת לב מה עשת להם? כן. החלקיקים יצרו יד. נכון, פה. חזק, כן פה. עכשיו אין פה יד, זהו. אין פה יד, אבל פה יש דגעת יד שקעת. אין דגעת יד. אין דגעת יד? אין דגעת יד, אין. אין. אני טוען שהיה עדיין נמצא שמה. אל תסבך אותי את הטענות שלך, אין תביעת יד, סגור עניין, אין פה פילים, אין פה דינוזאורים. תראה, יש פה תביעת יד של דינוזאורים? אתה רואה פה דינוזאורים? כשאתה יוצר תנועה, אתה לא יוצר תביעה? אין תביעת יד. כי תביעת יד זה משהו שעוד אפשר לשחזר אותו. אפילו שבן אדם מבצע פשע אומרים, השאיר תביעות יד או לא השאיר תביעות יד. לפעמים אין תביעות יד, אבל לפעמים אין תביעות יד. לפעמים אין תביעות יד, לא תמיד יש תביעות יד. תגיד לי, האם יש תביעת יד שלך בבית של השכן? לא, אפילו תביעת יד אין, נכון? לא היית שם. אבל אני כן יכול להגיד לך שיכולה להיות לי תביעת יד שהלכתי לדבר. למה אתה חוקר עכשיו על תביעת יד? מה זה משנה אם יש תביעת יד? כי אני יוצר דברים אחרים, אני לא יודע, אני מפתח דבר עם התזה אחרת. אז חכה, עזוב אותי עכשיו עם תביעת יד. בוא נתקדם קדימה. מה מניע את החלקיקים? זאת השאלה. מה מניע את חלקי היקום? אז אתה טוען... שהתנועה קיימת כל הזמן. אין סוף מקום וזמן. אין סוף מקום וזמן. ושזה מתנגש אחד בשני, אז פעם יוצא ככה, פעם יוצא ככה, פעם יוצא ככה. ולמה זה ככה ולא אחר? אוקיי. למה זה ככה? אני אענה לך. אתה שואל למה זה ככה ולא אחר, נכון? כן. מה פירוש השאלה? השאלה היא לא נכונה. לא נכון. נסביר לך, למה השאלה שלך היא לא... למה השאלה מה היא ככה? אני אסביר. אני מסביר. אני אומר לך פשוט. השאלה למה היא לא נכונה. היא נובעת מזה שלא הבנת מה אמרתי. אני שואל למה זה ככה, זה כאילו היה שתי אופציות, ועכשיו החליטו שיהיה את זה ולא יהיה את זה. אבל אין שתי אופציות. זה אין סוף. כאילו אם, נגיד אם תמך, אתה יודע, ביום מסוים החליטו שזה התחיל לזוז ימינה. רגע, מה החליטו ימינה ולא שמאלה? אבל אף פעם לא הייתה נקודת התחלה של ימינה ולא שמאלה. זה תמיד זז לכיוון הזה. כאילו זה, אתה כאילו זה תהיה תנועה מתמדת, זה בלי נקודת התחלה, אין נקודה של למה זה ככה ולא אחרת. עדיין זה לא עונה אבל. זה חלקי, אתה לא הבנת, אין שאלה. אני הבנתי שאין שאלה, זה שאין שאלה מבין, אני לא מבין למה אתה עונה לו. מה? אני לא מבין למה אתה עונה לו. זאת אומרת, למה, לא, אני אומר, למה זה ככה, אין שאלה. הוא שאל אותי שאלה, אני שאלתי אותו, מה זה לא? מה זה לא עונה לו? לא. איך הוא מסתבך? הוא יצא מהשכל. הלכה בתאים.
רוצה להגיד? איך ההבנה הזאת מסתדרת עם ההבנה שהכל קיים כל הזמן? מי אמר שמסתדרת? אתה צריך אותה עכשיו. אני כרגע מייצג, אני כרגע בתיאוריה הזו שאומרת שהכל הולך, הכל זורם וזרימה אינסופית. אני בדבר הזה מנסה להסביר את תפיסת הנפרדות האולטימטיבית. כן, אבל גם בזה שפיר. יש בספר פרק שמסביר הוכחה שתמיד יש נפרדות. כאילו, אם את לא מבין, אם זה הגיוני לך מה שאני אומר, אז את לא יכולה להבין את האחדות. כאילו, האחדות, אחרי שהבנת את זה, עכשיו מתוך זה תגיע לאחדות. כאילו, אני נותן אלטרנטיבה להבנה של האחדות. זה לא נוצר מחדש, זה כל הזמן זז. זה לא נוצר יש מאין, זה כל הזמן זז. זה שזה כל הזמן זז, זה גם אפשר לשאול שאלה. מה השאלה? למה זה כל הזמן זז? אתה לא מבין? הבנתי. למה? זה כאילו הייתה נקודה שזה לא, זה כמו מי ברא את העולם. לא ברור את העולם, תמיד קיים. מה זה מי ברא? למה החליטו שזה יהיה פה ולא שם? אבל לא החליטו, זה תמיד ככה, זה החוק. ככה זה עובד. תמיד היה עובד ויהיה ככה. אז מה שאתה אומר, זה מעין שכל. אה? אז מה שאתה אומר, שזה מעין שכל. מה מעין שכל? כי זה לא עניין למה שאתה אומר. יש פרק בספר, זה שכל. יש פרק בספר שישבנו ועשינו על הוידאו. איזה, אחדות אמרות? לא. שמדבר על אחדות, הצורה, משהו כזה. אמרות והצורה. אחדות, הניגודים, משהו כזה. זה היה שבעה פרקים, זה היה שבעה שיעורים שעשינו את זה. זה אחד ארוך של שבע, חלקים. ושם החלק הראשון היה להוכיח שלא הכל אחד. הכל התחיל לנושא הזה שמישהו אמר שהעולם נברא יש מאין. אמרתי, לא נברא יש מאין, לא יכול להיברא יש מאין. אין זה אין. מאין לא יכול להיברא כלום. אז איך, יש? תמיד יש. יש מיש. לא יש מיין, יש מיש. אז אתה מגיע לנקודת התייחסות מסוימת, לפי מה שאני מנסה. עכשיו, אני טוען שאין הסבר אחר. אני טוען שאי אפשר להסביר את העולם אחרת. מה שהסברתי עכשיו, אי אפשר להסביר את העולם אחרת. אתה לא יכול להגיד לדוגמה שאלוהים מנהל את העולם. אין אפשרות כזאת להסביר כזה דבר. יש לי שאלה, אני הסברתי הסבר, נכון? אתה מכיר עוד הסבר? מה, מי מחליט שהדברים יקרו? אני יכול לקחת את מה שאתה אומר, להגיד זו סוג של השערה מסוימת. יש לך השערה אחרת אולי? בינתיים אני לא מוצא לנכון, כמו אני מחפש עכשיו. לא, אבל יכול להיות דוגמה, נגיד, יש מישהו דתי, יגיד לא נכון. לא, נגיד, יש בבית, יש בעל הבית שעושה, וגם הוא נכון. השאלה הוא טועה, וגם הוא נכון. אבל לא נכון, הוא טועה בטוח. אתה כל הזמן שולל אותו, לא? אני מסביר לך למה. אתה חושב שולל אותו. אני מסביר לך למה. אז אני אומר שאין אלוהים ושהעולם מתנהל מעצמו כל הזמן. מה אתה? ואני אומר שרק אני צודק ושאתה רק טועה. אז אני אומר שאתה טועה ויש רק אחד. מה אתה אומר? יש אחד שמנהל את המערכת הזאת. שהוא הריק. אני אדבר איתך. ריק. ריק שיש בו פוטנציה. הוא רוצה את הדתי, אז אני אדבר איתך. הדתי לא אומר שאלוהים זה ריק. לא, לא נעזור. מה שאני זוכר. הם גם אומרים את זה, אני בדקתי. אתה צודק, אתה צודק. לא, אני לא רוצה. אולי אתה עובר על העין. לא משנה, תראה, אנחנו בלבנו בזה. אין דבר. בקיצור. אנחנו נגרום להתנגש בעצמו. אבל יצא לזה משהו, בסוף יהיה תנועה. בסוף יהיה מפה. בסוף משהו. לפי הבנתי ותפיסה הדתית שלי, יש אלוהים, יש אחד, שמעל הכל, שברא, שהוא מחליט. שהוא ברא והחליט לברוא